היי. זוכר את סעד? אסור לך לגור איתך פה? הוא הבן שלי. לא אתן שיפגעו בו. יש לך ילד, זאת האמת. ואני רוצה אותך, זאת גם האמת. זה לא יכול לעבוד. ראית צ'פמן? פה בטח לא. חורפן אותי. יש לי איזה משהו עם מישהו אחר, משהו ממש מביך שבחיים לא יכול לקרות. מצטערת. אתמול בערב הייתי עם ירון. מי זה ירון? לנדאו. גם לי יש בן סטודנט לרפואה. אין לי מקום בחיים שלי בשבילך. יקי אמר שתביא את הכסף, או שנשבור לך עצם. גם רופא וגם בודגארד. תגיד לאשתך שתחתום על מה שמבקשים ממנה, אחרת היא לא תצא מהכלא. אבל לקחו אותו לנישואים. תעשי לעצמך טובה, אל תתערבי בזה. זה צ'פמן. תבוא לו בראש. תדאג, אני אתפוס את המנמניק שעשה את זה. אני הולכת למשטרה לספר להם הכל. חצו את הגופה של צ'פמן. תורידי פרופיל. אין לי מושג על מה אתה מדבר, אוקיי? תירגעי. אני יודע הכל ואני אומר את זה לטובתך. המשטרה מצאה אותו זרוק בתוך היער. מה יעל עושה עם לנדאו? אתה מוכן להתרכז במה שאני מדברת איתך? כן, הכוח עזר. צריך להגיד לו תודה. היינו מסתבכים מאוד עם החבר'ה קדישא, היו מוצאים את הגופה של צ'פמן ירוי בראש בחדר מתים. עשה לנו טובה גדולה החבר הזה שלך. הוא לא חבר שלי. אז למה הוא העלים את הגופה וקבר אותה ביער? אולי מאוהב בך. הוא פושע, אני יודעת, אולי זה עניינים פנימיים של משפחות פשע. בכל מקרה, מצאו את הגופה ואנחנו הבאים בתור. למה? אין טביעות אצבעות. החומר שהוא לקח גם ככה מופרש במוות, אז גם אם עושים לו נתיחה לא מוצאים שום דבר. וחוץ מזה הוא היה פושע, נרקומן, מסובך, שירה לעצמו בראש ומצאו אותו קבור באמצע היער. למה שיקשרו את זה לזוג סטודנטים לרפואה? אתה כבר מדבר כמו פושע. הוא לא מבוגר מדי בשבילה. את חושבת שהוא נראה טוב? תגיד לי, זה מה שמטריד אותך עכשיו? די, תשכח ממנה. איך אני יכול לשכוח את זו שנגעה לי בלב, וכל פעם שהיא צוחקת, אני מרגיש כאילו אביב מסביב. וואו. תאמין לי, אל תשים את כל האושר שלך בבן אדם אחד. אתה זאב, תהיה זאב. זאב הוא חלק מלהקה. ברגע שהם נקשרים, אי אפשר להפריד אותם. אז מה זה הביטוי זאב בודד? חלקם לא בלהקה. אז תהיה כזה. אל תהיה מכור ותשלוט בעצמך. מי שמדברת על להיות בחור, זאת שהורגת את עצמה בשביל ויז'נים. תשמע, שלומי יודע עלינו יותר מדי. מה שלומי? סתם, כלום. צריך לברוח לפני שתיכנס לנו לראש זאתי. טוב, יש לי מטופל. נדבר? מה יש לו? יש לו מטופל. רק שלא תציק לי עכשיו. להציק לכם מה? למה כולם מסתירים ממני דברים? לא מסתירים ממך כלום. לא לחשוב על הגופה, לא לחשוב על הגופה, לא לחשוב על הגופה. איזה גופה? טוב, די, צאי לי מהראש. גיורא ארז, קרא לי גיגי. גיגי ארז, הגיע לנו תלונות לא ספציפיות של ירידה בתיאבון, הקאות ובחילות שמגיעות עם שינוי בחוש הריח והטעם. כל כך חלוש, כואב לי הלב, אני כבר לא יודעת מה לעשות. דולי, תני לי לדבר. האמת שאני שונא בתי חולים, אני חשבתי שאני אשתה תה ואני ארפא את עצמי, אבל הדרק הזה לא עובר. מה אתם חושבים שזה? אנחנו נעשה בדיקת דם ואנחנו נראה. בוא תושיט איזה יד שנוח לך. כך דואגת לגיגי שלי. פולניה, שני הצדדים. במה אתה עוסק, מר ארז? יש לו מפעל גדול לעבודה בעץ, בבלגיה. גם מייצרים קרבון, גם לרהיטים, חבל על הזמן. היית בעוד מקומות חוץ מבלגיה לאחרונה? לא, רק בלגיה. למה? יש תולעת בעץ שהתסמינים שלה עלולים להיראות זהים למה שיש לך. אבל אין אותה לא בארץ ולא בבלגיה. תולעת, שלא נדע. אולי מהעץ שאתה נוגע? שונא תולעים. שלי היום, כבר התגעגעתי אליך, לא יצא לראות אותך בכלל. כן, הרבה עבודה. כן? טוב, אתה יודע שגם צריך לנוח, עבודה זה לא כל כך בריא. אם כן, אני חייבת לציין שאתה נראה לגמרי לא רע. הוא קנה? אני אלך למחלקה ו... יאללה, יום טוב, תודה, ביי. טוב, מה שלומך? טוב, אריאנה, מה שלומך?
מיקי? אל תתגרי במזל שלך יותר מדי. נכון. אני מתארת לעצמי שאת יעל? נכון מאוד. נעים מאוד. נעים מאוד. רואים עלייך שאת רוצה להתרחק מלנדאו. סליחה? כל פעם שאת שומעת את השם של לנדאו או אפילו רואה אותו, את חייבת לרוץ לשלשל. סליחי לי, אני חייבת לשאול את פרופסור לנדאו משהו. הכל בסדר? כן, איפה השירותים הקרובים? מה לעזאזל זה היה? זאתי. מי זאתי? לילית. what the fuck? מה, אני יכולה לעשות מה שבא לך? הייתי בטוח שהיא תוריד לך סטירה. עצבן אותי איך שהיא נגעה בו. אוקיי, אז מה עכשיו כל פעם שמישהי תיגע בלנדאו תשלחי אותו לשירותים? סתמו לו אותה יקר. די, זה לא מצחיק. פעם הבאה לנדאו יקלוט אותך ויעלה על הניסוי והלך על כולנו. אתה צודק, אני לא עושה את זה יותר. זה מה שאמר פעם שעברה. לא טוב. נכון, וגם חסר אחריות. לא, אדם של גיגי, יש פה משהו לא טוב. רגע. יש לי חדשות טובות בשבילך. הכל היה טעות ואין לי סרטן? אני יכול להרוויח מיליונים מתביעה על רשלנות רפואית? לא בדיוק. השגתי לך תור לניתוח להסרת הבלוטה. הייתי קרוב. כן, השגתי לך תור אצל פרופסור חיימוב. הוא מנתח אף אוזן גרון סופרסטאר. סיכויי החלמה הכי גבוהים בארץ. קרה משהו? כלום. הכל בסדר. אוקיי. אני הולך לקרוא לחיימוב שידבר איתך. נהדר. כבר הגיע. היית במדינת עולם שלישי לאחרונה? לא. מה פתאום עולם שלישי? מה יש לי לחפש בעולם השלישי? לא אכפת לך להביא לי משהו לאכול? בטח, מתוק שלי, מה אתה רוצה? אולי יוגורט? יוגורט זה מצוין. תודה. מה יש לי? אנחנו גילינו עלייה ניכרת באנזימי כבד, שיכולה להצביע על צהבת. אנחנו נעשה לך בדיקת נוגדנים ואנחנו נראה, אבל יכול מאוד לעזור לנו אם תגיד לנו אם יש לך רעיון איפה קיבלת אותה. תראה, אנחנו לא רוצים להתערב לך בעניינים, אבל חשוב מאוד שתגיד לנו את האמת, רק ככה נוכל לטפל בך. הייתי באנגולה ובחופש אליו. האמת שאני לא מתעסק שנים כבר בעץ. אנחנו מוכרים ציוד צבאי למזרח אפריקה. לולי. ניצה נבלת בקלות. אני עובד עם אנשים לא כל כך סימפטיים. אז סביר להניח שיש לך צהבת A, או ששתית מים נגועים, או שאכלת אוכל מזוהם. זה חמור? אם לא נגרם נזק לכבד, זה ייגמר בטיפול תרופתי והחלמה מלאה. יופי. בבקשה, אל תגידו כלום לניצה. נתקע לה בראש שזה תולעת. מבחינתי אפשר להמשיך עם התולעת. כן, אשתך לצערה תמשיך עם התולעת, אבל ברשותך אנחנו רוצים להתרכז בלרפא אותך. כן. שכחתי לשאול, בובון, איזה טעם אתה מעדיף? תות או וניל? פרופסור חיימוב, אני מאוד מודה לך, אני יודע שלוח הניתוחים שלך צפוף. זה מאוד חשוב שאנחנו נדע. איפה הוא? איפה המטופל של 4 גימל? העבירו אותו חדר? שנייה, מי אבא שלך? כן. הוא לקח את הדברים שלו והלך. זאת אומרת הלך, הוא בהשגחה, יש לו ניתוח מחר. מה? לאן אתה הולך? הספיק לי פה, חייב ללכת. מה זה? זה בגלל החוב? הם דיברו איתך? אין לי כסף לתת לכם, הם הרגו אותי פה. אבל אם לא תעבור את הניתוח אתה גם תמות. ככה אני לא אסבך אותך לפחות. תקשיב, תתקשר אליהם, תגיד להם שיש כסף בשבילם. מאיפה יש לך כסף? יש לי כסף. לא משנה, החוב שלך עובר אליי. קדימה, בוא.
הגיעה בדיקת נוגדנים של גיגי ארז. נו, מה זה צוות A? חייבת, אבל בי. בי? זה לא קיבל את זה ממים נגועים, הוא קיבל את זה ממזריקים נגועים. או מסקס נגוע. תראה את החרא הזה. לא רק משקר לאשתו שהוא סוחר נשק המאניק הזה, הוא גם בוגד בה. מעצבן אותי, אלק לא לי, נעלו לי. תרגיעי, מה אכפת לך? מעצבן אותי, שונאת גברים בוגדניים. בא לי לספר לה. יעל, תירגעי. אני מזכיר לך שאת לא יועצת נישואים שלהם ויש פה חיסיון רפואי, אז תתאפסי על עצמך. יעל, די, אל תתני לי להשתלט עליך שוב פעם. צודק, לא ענייני. אבל תודה שהוא מעצבן. שאני אלך לבד? לא, אני בסדר. אני בסדר. נו, מה המסקנות? אנחנו היינו רוצים לדבר עם בעלך לבד, בבקשה. למה? מה זה? מה קרה? כל מה שאתם אומרים לו, אתם יכולים להגיד גם לי. תגיד להם, בובון. בטח לא לי, בטח. זה בסדר. אוקיי, אז אם זה בסדר שנדבר לפני לולי... כן. טוב. אז לבעלך יש צוות בי. יעל. לא תולעת? לא. בעלך היה באפריקה, שם הוא מוכר טילים לדיקטטורים, ושם הוא חטף הפטיטיס בי. זה יכול להיגרם או ממזריקים נגועים, או מסקס נגוע. מה לפי דעתך יותר מתאים לו, לבובון? אף אחד מהם לא קרה. אלה הן העובדות. אני לא מזריק סמים, ואני לא שוכב עם אף אחד חוץ מאשתי. אז או שאתה משקר, או שזה בכלל בא מאשתך. אני לא משקר. אני לא מזריק סמים, ואני נשבע לך, לולי, אני לא שוכב עם אף אחד חוץ ממך. לולי? מה קרה? לולי, אני נשבע לך. אני מצטערת. זה היה חד פעמי. מה חד פעמי? זה דזו. הגנן? הייתי כל כך בודדה. כל הזמן מחוץ לארץ, בובון. כל כך מצטערת. סליחה. תנשום עמוק. כמה זמן יש לך כאבים בחזה? בימים האחרונים. קרה משהו חריג? אני מתמודד עם מוות של אדם קרוב. אני מצטערת לשמוע. הוא נרצח. כמה שאתה רואה אכזריות מול העיניים, אתה אף פעם לא באמת מסתגל לזה. אני נפגשתי עם ילד שההורים שלו נרצחו בצפון סודן, הם די שודדים. השוטרים הרגו את האחים שלו. נשמע נורא, במה אתה עובד? זכויות אזרח. אני המנהל של עמותת לב למהגר. אנחנו מתעסקים בעיקר בפליטים, מהגר עבודה. כל הכבוד לך. הלוואי וגם לי היה קצת זמן להתנדב. כל אחד צריך לעזור למה שהוא יכול. ככה אני מאמין. תראה, הלחץ דם שלך תקין והאק"ג שלך תקין. ככל הנראה מדובר במתח, אבל ליתר ביטחון אני אעשה לך גם בדיקת מאמץ כדי לוודא שאין בעיה בלב. בסדר. תגיד, אני שואלת אותך רק בגלל שאתה מהתחום, אולי לא יהיה לך מושג על מה אני מדברת, אבל... אתה שמעת משהו על פליטים שלוקחים אותם לניסויים והם לא חוזרים מהם? מה? פליטים אפריקאים שלוקחים אותם לניסויים והם נעלמים, שמעת משהו כזה? איפה שמעת את זה? מאפריקאי אחד שעזרתי לו ודיבר איתי על הדברים האלה. מה השם שלו? מטופל. זה מעניין שאת אומרת את זה. מה? לא. אני גם שמעתי משהו כזה, אני פשוט לא ידעתי אם מתייחס לזה ברצינות או לא, אבל עכשיו שאני מבין שגם את שמעת את זה, אז... היה כדאי שאני אבחן את זה יותר לעומק. אוקיי, אז אם תשמע משהו, אני ממש אשמח אם תעדכן אותי. מר כהן. כן. בסדר גמור, דוקטור... ריסקין. אני עוד לא דוקטור, אני רק סטודנטית. שלא תדע עוד צער. תודה, תודה רבה.
את עושה פה? הספקנו לדבר פעם קודמת. ברחת? כן. תכנת לברוח עוד פעם? אני משתדל לא לעשות את זה יותר. בואי, כנסי. מצטער על הבלגן. הרבה זמן לא הייתה פה עוזרת. אתה רוצה משהו? לא, אסור לי לגעת בדברים האלה. אז אני מבינה שאתה העלמת את צ'פמן מהחדר מתים וקברת אותו. בכישרון רב מסתבר. אני חייבת לך תודה. תודה? הצלת אותי. הצלתי את עצמי. עם האנשים של צ'פמן היהודים שהוא היה אצלך בחדר, זה מסבך גם אותי. את צריכה רק לזכור, להכחיש הכל. לא משנה מי יבוא אלייך. המדריך לפושע המתחיל. למה אתה עושה את זה? רוצה לסדר לי עבודה אחרת? אפשר? לא חשבתי שאני אגע בזה שוב. הפסיכיאטר שלי צדק. את רוצה להרוג את אמא שלך ולשכב עם אבא שלך? לא, שאני הורסת כל דבר טוב שיש לי. קבלתי את התוכנית הכי טובה, ומהרגע הראשון שאני פה אני רק הורסת את זה. מה קרה שם? הוא חיפש אותי בבית חולים. ידעתי שהוא מסומם ומסוכן, ידעתי שאני צריכה לקרוא לשומר, לנהוג לפי הנהלים, אבל איכשהו, כרגיל, הכל דפוק ועקום אצלי. ליולה זה בחיים לא היה קורה, לאף אחד זה לא היה קורה. ואז הוא בא אליי לחדר ודפק לעצמו כדור בראש כל זה בגלל שהתחברתי איתך. והנה אני מעשנת שוב. פסיכיאטר שלך טעה. הוא סוחר לו נשק באפריקה, היא שוכבת עם הגנן, ופחים להם באושר ואושר. אף אחד לא יודע שמשקרים לו, ובסוף חוטפים צהבת. שונאת שקרנים, שונאת. את צריכה ללמוד לשלוט על עצמך, את לא ילדה בת 5. ברור, זה בכלל לא העניין, זה הכל אשמתך. אשמתי? כן, אתה פלרטטת עם האריאנה הזאת, אני ראיתי. נהדר, זאת גם לא שולטת על עצמך, וגם קנאית, זה משתפר מרגע לרגע. לפחות אני שמה את הקלפים על השולחן, אתה לא אומר כלום על עצמך. איפה לי לדעת, אולי גם אתה סוחר נשק? תראי, לכולנו יש סודות, אבל במערכת יחסים טובה אתה לאט לאט מגלה את הסודות, לא צובר אותם. אז אולי תגלה לי סוד שאני רגע. אנחנו במערכת יחסים? גם טובה, לא? אלא אם כן זה ניצול יחסי מרות, ככה אני צריכה לדווח. טוב, תתחילי, אני אשתלב. אני? כן. אוקיי.
עד לפני כמה שבועות אני הייתי בתולה. כן. רצינית. עד כאב. אוקיי, אפשר לשאול מי זה היה? עכשיו תורך. הייתה לי חברה עד לפני כמה חודשים שחשבתי שהיא אהבת חיי. זה קצת מוקדם לחשוף סודות. אתה עדיין חושב ככה? זה כבר לא רלוונטי מה אני חושב. מי זאת הסטודנטית מהמחזור הקודם? זה כבר לשלב הבא במערכת היחסים. יפה, אמרו לך? רוצה? איפה זה? הנה. טוב, אני זזה. מה יש לך? אני צריכה ללכת. עשיתי משהו? אמרתי משהו? לא, היית אתה. לך יותר דומה ממה שנדמה לך. כן, אני יודעת. היי. היי. מה קורה? שום דבר מיוחד. איפה הג'אבר? מתקלח. אני עסוקה. כועסת עליי? לא. אין לי מצב רוח. מאז שהתחלתי לקרוא מחשבות כולם נרתעים ממני וזה לא נעים. הדבר הראשון שעולה להם בראש זה שאני לא אגלה עליהם כלום. בסדר, אסמה, זה לא אישי. זה מפחיד לפגוש מישהו שידע עליך את כל הדברים שאתה מנסה להסתיר. ואני מבטיח לך שאני, למרות שאת לא מצליחה לקרוא את המחשבות שלי, אני לא מסתיר ממך כלום. שמענו עליך. את כן כועסת עליי. בגלל סטפנית? נכון, ככה קראו לה. אני מזכיר לך שאת לא רצית אותי. אם אנחנו ידידים, למה לא אמרת לי שהתחלת לצאת עם מישהי? אמרת שנתקשר אלייך לפני? אתה יכול גם לסמס. בסדר, אני אדווח על הכל מעכשיו, אוקיי? יאללה, צימי מצב רוח, לכולם יש סודות וגם לך יש סודות, וזה בסדר. את גם לא היית רוצה שכולם ידעו שסעדו הבן שלך, נכון? Today is gonna be the day that they're gonna throw it back to you. By now you should have somehow realized what you gotta do. And I don't believe that anybody feels the way I do about you now. On the street that the fire in your heart is out. I'm sure you've heard it all before, but you never really had a doubt. I don't believe that anybody feels the way I do.